אתם מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM. להאזין לרדיו אחרת. אז אירנה, בתור מישהי עם מוגבלויות, את חושבת שעדיף שיהיה מקום שמרוכז לבעלי מוגבלויות או לשלב אותם במוסדות אחרים? זה תלוי. במה זה תלוי? יש כל מיני דרגות של מוגבלויות, תראי. אז נגיד מישהי כמוך, מה את חושבת שהיה לך יותר קל? אם היה בית ספר משלך, או שאת אוהבת ללמוד בעצם בבית ספר רגיל? לי היה הרבה יותר קל אם היה בית ספר, למיוחד רק בשביל אנשים כמוני. אנחנו מדברים בעצם על אוניברסיטה, לא על בית ספר, כי בתי ספר יש המון. אבל הכי קל זה לא תמיד הכי טוב. נכון. כי אנחנו חיים בעידן המדיה, הכל תלוי בתקשורת. אתה תמיד תלוי באחרים פה. ולא, מי שמנצח זה לא מי שהכי חכם, הכי חזק, הכי מוכשר, אלא זה שאנשים, יש לה הכי הרבה קשרים, זה שאנשים אוהבים אותו. את מרגישה שזה שאת נמצאת באוניברסיטה, שבעצם לומדים בה אנשים מכל הסגנונות, את מרגישה שזה עוזר לך להשתלב? כן, בגדול, כן. יש פה אנשים מאוד נחמדים באוניברסיטה. הכי טוב באריאל. איך מתייחסים אלייך? מתייחסים אליי מצוין. את מרגישה שאת מקבלת יחס אחר משאר האנשים? יחס מיוחד? איזושהי עזרה? לפעמים לא, אבל אני משתדלת להיות עצמאית. איך את מקבלת את העזרה? מי עוזר לך פה? יש לך תומך? כן, יש לי חונכת שגרה איתי ואני מתייעצת על כל מיני דברים. גרה איתך? כן, יש אנשים שממש תלויים בחונכים שלהם, אני פחות. פחות. והרבה אנשים עם מגבלויות. אספרגר, למשל, תסמונת אספרגר זה לא ממש מגבלות. זה פשוט למוח שלך יש מבנה שונה. ואיך זה בא לידי ביטוי אצלך? יש לזה השלכות, גם השלכות חיוביות וגם השלכות שליליות. מה למשל ההשלכות החיוביות של זה? טוב, קודם כל יש לי IQ, לרוב אנשים עם אספרגר יש IQ יותר גבוה מהממוצע. נכון. ויש להם כישרונות מיוחדים מאוד. אז את יותר חכמה מכולנו? ומה שאת אומרת בעצם? תלוי באיזה תחומים. אבל, ואיפה זה, את מרגישה שזה קצת פוגע בך? טוב, קשה לי לבטא את עצמי, קשה לי להבין אנשים שהם לא כמוני. קשה לך גם להבין את הסביבה לפעמים? כן, האמת שכשהייתי קטנה היה ממש קשה לי. את מרגישה שעכשיו יותר קל לך כשאת בוגרת? כן, עכשיו יותר כאילו כשגדלתי עם הסביבה, בגלל זה לא כדאי לבודד אנשים למשל מאספרגר מהאנשים הרגילים, כי אין מה לעשות, בן אדם זה הצור שמסתגל. נכון. כשהיית בבית ספר למדת בבית ספר רגיל או בית ספר מיוחד? ביסודי למדתי בבית ספר רגיל, בחטיבה ובתיכון למדתי באחרון הבילויים ובעמית בראשון. דווקא הכי טוב, לדעתי הכי טוב כמו שהם עשו. יש שם כיתה מיוחדת, מבודדת לכל המיוחדים, אבל יש את תוכנית השילוב שמשלבים כאלה בכל מיני שיעורים. אז את חושבת, השורה התחתונה... עם בכיתות הרגילות, ואם זה לא הולך, אתה אפשר לפרוש מהשילוב. ואף אחד לא מכריח את הילדים להשתתף בשילוב, אבל המורים והסעים מתאמצים מאוד לשלב אתכם. כן, לשכנע אותנו להשתלב. אז בעצם עדיף שיהיה מוסד אחד שמשלב את כלל האנשים. גם אתכם וגם אנשים רגילים. כן, אבל... עם יותר אבל סיוע. כן. אפשר לעשות מוסד מבודד בתור פתרון זמני, כי יש אנשים עם, למשל, האינסטינקטים של השונים האינסטינקטים של שאר האנשים. כאילו, ילד נולד עם איזה ידע סוציאלי בתת מודע. ומאספרגר נולד עם... בלי הידע הסוציאלי הזה. לפעמים זה יוצא בעיות וילד חוטף, הילד הזה לא מבין את האנשים הרגילים כאילו. אתם יודעים, יש אנשים שכאילו, לפעמים ילדים עם אספרגר הם לא מסתדרים עם הרגילים, הם חוטפים מהם
טראומה ומסגרים בעצמם. לאנשים כאלה לדעתי עדיף לשים במוסד מבודד כפתרון זמני לשנה, שנתיים, שלוש, עד שהם יצליחו להסתגל. אירנה, בתור סטודנטית, יש הרבה מצבים של לחץ. איך בעצם את מתמודדת עם זה? איך כולם מתמודדים עם זה? אני לא יודעת איך אני אתמודדת עם הלחץ, נגיד לך את האמת. אני לא יכולה להתמודד עם הלחץ. נגמר לי התה אתמול, לא קטסטרופה. התה? התה. לא, אבל באמת, איך מתמודדים עם לחץ? יש לי כמה חברים, יש לי הרבה אנשים שתומכים בי. שעוזרים לך? כן, אמא שלי תומכת בי, והצוות של הפרויקט מאוד עוזר לי. כולם תומכים בי, ואני פשוט תמיד מוצאת לי זמן להירגע, לעשות דברים שאני אוהבת, לקרוא קצת, אפילו לראות משהו במחשב. אז אירנה, ככה לקראת סיום, מה המסר שלך לבעלי מוגבליות או למי שיותר מתקשה? רציתי להגיד עוד משהו, כאילו הבעיה הכללית של חינוך מיוחד, שהוא תמיד מתמקד בצדדים, בלתקן את הצדדים השליליים של התלמידים שלו. והמסר שלי לכל מי ששונה בעולם הזה, תתמקדו במה שאתם טובים בו, תתמקדו בצדדים החיוביים שלהם. במה שחיובי, כן. ובמה שטוב. כי אתם לא תצליח, אף בן אדם לעולם לא הצליח להתקבל על כל הכישרונות והחולשות שלו, אבל בגלל זה חשוב להתקדם על היתרונות שלך, כי זה מה שיגרום לאחרים לאהוב אותך, כי זה מה שיגרום לך לאהוב את עצמך. צריך לאהוב את עצמך בכל מקרה, אבל לחזק את הצדדים החיוביים שלך, זה מה שיגרום לך לקבל את עצמך יותר. איזה כיף שיש לנו אופטימיות ככה באולפן, באמת שזה מעורר השראה. אירנה, גם נזכיר שאת סטודנטית לקולנוע וטלוויזיה, ואת מאוד מאוד כישרונית במה שאת עושה. קשה לי עם קולנוע וטלוויזיה, כי זה תחום מאוד מעשי, שצריך לדבר ולתקשר הרבה. לכולנו. אבל את אוהבת את מה שאת עושה, וזה מה שחשוב. יש לי כמה. תודה רבה. תודה רבה לך, אירנה. תודה רבה לכם. להתראות. ביי.